מקלחת! לא מקלחת! מתקל על הזבובים בזה. הכל טוב. היא לוחמת! היא לוחמת! יאללה, בואי ננסה אותו. הכל טוב, זה רק זבובים. באמת זה רק זבובים. למישהו יש שם פה! תביא שם פה. נרקה. נעשה לך כיף. זהו? איך זה נראה? זה נראה מצחיק, רגע, אני אעשה לך איזה. מה זה? רוצה? לא. טוב, בואי. צריכי לעשות סקוואצ'ים. הכל טוב, אם נגעתי בזה זה לא היה כזה מגעיל. זה רק זבובים, הכל טוב.